רואים אצלך משהו? לא. בריטים? גם לא בריטים. סתם הבאנו את כל הבגדי מהפילים האלה. אבל רציתי כבר ללבוש אותם כמו בהכשרה. זוכרת? בטח. חוף נהריה. הבריטים הגיעו והתערבבנו עם המפילים. האמת היא שיצרנו את הפעולה הזאת. בסוף זה את ואני מול כל העולם. מה הגובה שלך, חיליק? 1.83 מטר בלי נעליים. אני 1.60 מטר. אתה צוחק עליי? את 1.60 מטר? אני מכיר קופסאות גפורים יותר גבוהות ממך. אומרת לך 1.60 מטר. בסדר, את 1.60 מטר. מה זה קשור עכשיו? מה את עושה? סתם, אני רוצה לדעת אם הארגז הזה מספיק גבוה. עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.